שלום וברכה. בסרטון הזה אני אסביר איך בעצם אנחנו נכנסים באי-ביי לתוך החשבון שלנו. אז נקליד בשורת החיפוש של גוגל, נקליד אי-ביי, ניכנס לקישור הראשון, ועכשיו אנחנו בעצם נלחץ פה למעלה My eBay. אני רוצה לראות את מה שקניתי אתמול, Purchase History. אז הנה אפשר לראות מה בעצם קניתי אתמול. זה בעצם הבטריות של השלט הזה קטן, כי זה פשוט מגיע בלי בטריות. זה בעצם החצובה הקטנה הזאת שמתאימה לשולחן, וזה המיקרופון שבעצם קניתי בשביל לשפר את איכות הקול. זהו, ככה בעצם אפשר לראות בדיוק את מה שקנינו באי-ביי.